כנסת קאסט, רצועת ההסכתים של ערוץ כנסת, ערוץ 99. שלום לכולם וכולן, אנחנו עם הכנסת קאסט ישראל 2030, התוכנית שעושה זום אין על חלקים בחברה הישראלית, חלקים מליבת המדינה וליבת התחומים שמנהלים את חיינו. בפרק זה נעשה זום אין על קבוצה מיוחדת בחברה שלנו, בני ובנות העדה הדרוזית. כיצד הם רואים את עצמם בפסיפס המורכב של מדינת ישראל, כיצד המדינה מתייחסת אליהם, והפיל הוורוד הגדול שבחדר, מה התחושות והעמדות נוכח חוק הלאום וכיצד הם רואים אותו. אני רוצה להגיד שלום לאימן ספאדי, לעיתונאית ופרשנית. אהלן אימן. שלום, היי. מה אני. שלומך? בסדר גמור, תודה. תודה שבא. שמחה להיות כאן. מאיפה באת? האמת, <laughs> <laughs> באתי מאצל המשפחה, מהיישוב אבו סנאן, נסיעה ארוכה. אבל נהניתי. כן, כאילו, מהצפון, שזה כן, המקום. כן. אוקיי, בואי, בואי בוא, קצת. את צריכה להציג את עצמך. את אורחת קבועה שלנו במשכן לילה, נכון. את פרשנית קבועה שלנו פוליטית, אבל בואי קצת תציגי את עצמך למי שלא מכיר אותך. כן, אני קודם כל, כפי שהצגת, אימאן צפדי, אני מאבו סנאן, יישוב בגליל המערבי, עיתונאית ופרשנית הרבה שנים בתחום החברה הערבית והמיעוטים במדינת ישראל. כיום אני מכוונת יותר לתחום של פרשנות בעולם הערבי. כל הגזרה של המזרח התיכון, איראן, לבנון, אז... וצריך להגיד, את עושה גם התחום. בתוך הארץ וגם מחוץ לארץ. כן, נכון. בעיקר בשפה הערבית. כן. שזה עבודה ש... בוא, בוא נזכיר, יש פה תשעה מיליון שמדברים עברית, אבל יש בערך 750 מיליון שמדברים ערבית. נכון. על גווניה ולסוגיה. בואו נדבר על זה. יש תחושה כאילו... יש ערבים ויש דרוזים. בואי נדבר רגע על החיוך הזה, אני ידעתי שזה יבוא. בואי נדבר רגע על התחושה הזאת. מה זה אומר מבחינתך? אני רוצה לדבר על התחושות שלי. כן, כן, ברור. בסדר? כי זה מאוד מאוד משפיע עליי, גם בכובעים שאני שמה על עצמי. אם אני רוצה להתחיל לדבר על זה, אני אזכיר את ימי גל"צ. כשהייתי עיתונאית בגלי צה"ל ו... ונכנסתי לתחנה כמתנדבת צה"ל. כאישה דרוזית ראשונה בתחנה צבאית, מסקרת את תחום החברה הערבית והמיעוטים במדינת ישראל, ומתקשרת ואומרת למקורות שלי, אימאן ספדי, כתבת החברה הערבית במדינת ישראל, טום בום טראח, הם מנתקים לי את השיחה. לא מוכנים לדבר איתך. <laughs> ואני צריכה לרתום אותם. Uh, כדי שיספקו לי את הידיעות הנכונות ולהביא אותם לבמה ולהביא לי סיפורים. אז תתאר לעצמך כמה כובעים היית צריכה לשים על הראש כדי להיות בתפקיד הזה ולעשות אותו על הצד הטוב ביותר. והצלחתי. Uh, למרות הקשיים, למרות התיוגים, למרות חוק הלאום, למרות שאני אישה דרוזית בצבא, בתחנה צבאית, ויש uh, את חוק הלאום שאומר שאני ערבייה, ואני... לא, אתם euh, לא אוהבים, אתם דרוזים. אנחנו דרוזים, יופי. אז uh, אני זוכרת uh, בדיסק של גלי צה"ל, תמיד אמרו לי, היו, אני לא רוצה לנקוט בשמות, תמיד אמרו לי, אני, אני מתה לדרוזים, את דרוזית, נכון? תמיד ניסו לבדל אותי. בואו נגיד שאני אוהבת להתייחס לאדם באשר הוא, לא משנה לי מה העדה שלו, לא משנה לי מה המוצא שלו, זה האני מאמין שלי כאימן, בסדר? יש הרבה לא כמוני. אנחנו במדינה עדתית, אנחנו באזור מזרח תיכוני שהוא עדתי, שהוא מפולג ומחולק. אם נסתכל על לבנון זה אותו דבר, אם נסתכל על איראן זה בכלל, אם נסתכל על סוריה זה אותו דבר. גם בתוך האמריות ובתוך האיחוד האמירותי יש המון קבוצות שהן מחולקות ומפולגות. זה המצב במציאות. זה האני מאמין שלי הוא אחר, זה משהו אחר. ואני עוסקת עוד בתחום שהוא מאוד מורכב ובעייתי, שאתה כל הזמן סביב אה, נושאים פוליטיים, מורכבות פוליטית, ועוד אתה בא מקבוצה קטנה אה, שבעיני הערבים אנחנו נתפסים, לצערי הרב, שאני אומרת את זה, כאן בשידור כבוגדים. ולא לא מעט נתקלתי בזה שאני גם בגל"צ. אני... היו ימים שהיה לי מאוד קשה עם התחושה הזאת. אבל לא נשברתי, לא נתתי לזה לשבור אותי, כי... יש המון חבר'ה צעירים, בגלל המשפט שאמרת, שאני מסכים איתו, כן. יש חבר'ה צעירים דרוזים שאומרים, אנחנו פלסטינים, אנחנו ערבים, נכון, נכון שיש ראה רע... אז זה אחד לא... האתגרים שהמנהיגות של העדה מתמודדת איתם כיום בעקבות חוק הלאום. אני ניסיתי לעשות אז כתבה, שהייתי בגל"צ על זה, על אחוזי הנשירה מהצבא בעקבות חוק היום. לצערי, הערימו קשיים euh, בצבא ולא סיפקו לי נתונים. גם אפילו, תתאר לעצמך, יש ארגון אורפוד, אורפוד אורפו. שעבק ביחמיק, זה ארגון שהקימו אותו. בדיוק. להתנגד. בדיוק, שמתנגדים. הם לא הסכימו להתראיין אצלי בגל"צ לכתבה. למה? כי את ארגון כי צבאי. כי את חלק מהצבא. זה, זה כפילות בזהות. מורכבות מסוימת, ואני מנסה לשכנע אותם שאתה בא להגיד משהו, יש לך מסר, בוא תגיד אותו, יש לך מסרים תקשורתי להעלות את המסר שלך. וגם היו שם קשיים. אז התחושה היא לא קלה, אבל זה מה שעיצב לי את האישיות שלי. הארגון הזה, אורפורד שעבק ביחמיק התנגד, העם שלך מגן עליך, זה התרגום. נכון. התחושה הזאת של החבר'ה הצעירים, כאילו... יש שנים, יש פה הרבה מאוד דרוזים שממורמרים. פגשתי חבר'ה צעירים, סיימו משפטים, רפואה, תחומי לימוד, ובאים ואומרים לי, אני, תשמע, כאילו, אני הולך לצבא, אני מדהים, אחלה גבר, הכל טוב. אני יוצא מהצבא, אני ערבי... לגמרי. סוג זין במדינת ישראל. זה, כאילו, זה ישב כבר על איזשהו עצב חשוף בחברה הדרוזית, נכון? נכון. אני אסביר לך את הנקודה הזאת. יש... תחושת אכזבה גדולה גדולה בקרב הדור הצעיר, שהוא יותר נאור. אפילו בוגרי יחידות הכי הכי מסווגות, מודיעינות, שעשו תפקידים מאוד בכירים בצבא, כשהם יוצאים החוצה לאזרחות, זה עולם ומלואו, זה עולם אחר לגמרי. והם נכנסים לשוק אה, ראשוני שלא יודעים איך להתמודד אותו, ואני חושבת שהמדינה צריכה... להכין אותם לתהליך הזה, כי זה... זה למה? זה לזה שהתגזבנו שאני... אליהם? לזה שיקראו להם ערבים? כן. לזה שהם לא יקבלו כן. עבודה? לזה שלחנו אותם למועדונים, ברים? בדיוק, בדיוק ככה. גם ההנהגה לא יודעת איך להתמודד עם זה. אולי הבעיה היא פנימית בתוך החברה הדרוזית. למה? של... כאילו כל הזמן הניסיון הזה להתבדל מהערבים הפלסטינאים בישראל ולחשוב... מי אנחנו... בידל אותנו, אני? אני חושב שהמדינה, וזה היה אינטרס של המדינה, וזה מה שחלק מהצעירים אומרים לי. אז בבקשה. אני, אני קורא גם מה שהם כותבים, שולחים אליי, הם אומרים, שנים המדינה עשתה הפרד ומשול על הגב שלנו כיחידה דרוזית. בדיוק. זה חוק הלאום. כאילו, אני זוכר תמונה, זה היה אלוף משנה דרוזי שאמר, המדינה נתנה לי גט בעקבות חוק הלאום. נכון. מה, חיכו לחוק הלאום כדי שהתובנה תיפול? נכון. האנשים היו בתרדמת. אני אגיד לך, אנחנו קבוצה קטנה. קבוצה קטנה שצריכה לשמור על עצמה בכל מקום. זה האני מאמין של בני העדה, זה האני מאמין בהלכה, זה האני מאמין של המאמינים. בכל מדינה בעולם, גם הדרוזים בסוריה נאמנים למשטר, גם הדרוזים בלבנון נאמנים למשטר. בכלל בלבנון יש חלוקה אדירה של נאמנות למנהיגים עצמם, אבל כולם תחת. האמונה הדרוזית תחת ה... צריך להגיד, זה חלק מהאמונה הדרוזית. בטח. שאתה נאמן למשטר של המדינה בוודאי, שבה אתה יושב. בוודאי. עכשיו, אנחנו פה בישראל, במדינת ישראל, יש לנו חופש פולחן. יש לנו אה, כוח יותר מאשר הקבוצות הדרוזיות שנמצאות במדינות אחרות במזרח התיכון. איך זה מסתדר? למשל, דרוזים בירדן, הם צמים את חודש הרמדאן, וזה כדי לשמור על עצמם כקבוצה קטנה. מול המשטר בירדן, הם מתנהגים כמו המוסלמים. דרוזים בסוריה, שעברו המון המון קשיים בשנים האחרונות, כולנו עדים לזה. אותו דבר. הם מקבלים תמיכה ממנהיגי העדה בארץ. יש להם גב איתן חזק, ייאמר לזכותו של המנהיג הרוחני לעדה, שייח' מואפק טריף, הוא הגב האיתן של העדה הדרוזית בעולם. אבל הוא לא מסתדר עם החבר'ה שברמת הגולן. זה משהו אחר, זו פוליטיקה פנימית, אבל אם אתה תלך לרמת הגולן עצמה ותשאל בית בית, משפחה משפחה, כולם מכבדים אותו. כולם הולכים אחריו. לא, זה ברור, אבל הם לא מקבלים את שלטון מדינת ישראל. לא מקבלים על פניו. כי כשהתחיל הדיון הזה, תכף אנחנו נדבר רגע למה על פניו, כשהתחיל הדיון הזה מול חוק הלאום, האמירה שלהם הייתה בעברית, אני אגיד, אמרנו לכם. אמרנו לכם, נכון. אמרנו, הם צודק. לא אוהבים אותנו, הם לא, אנחנו לא חלק מהם. זו הייתה אמירה ברמת הגולן, שאני זוכר שתמיד מסתובבים ברמת הגולן ותמיד אוהבים לצלם בית של דרוזי עם דגל סוריה מעליו. נכון. ואז הדרוזים אומרים, מה אתם רוצים? אתם מתייחסים אלינו כאל לא שווים. אנחנו לא מוכנים. למה זה דיון פנימי? זה הרי דיון שהוא נוגע לליבה של השייכות לחברה הישראלית. תקשיב, uh, בעידה הדרוזית בארץ, בגלל... האמירה שאמרתי מקודם, האמונה הזאת שאנחנו מיעוט שצריך לשמור על עצמו, זה חלק מהאמונה. אנחנו צריכים ללכת אחרי הסכמה אחת של מנהיג ומי שסביבו. אז אי אפשר שהקבוצה הזאת גם תתפורר ותהיה מחולקת כמו שהחברה הישראלית מחולקת. כי אם אני מיעוט... בעוד חמישים שנה אני מתפורר, ולא יהיה, תהיה לי זהות שהיא בכלל במשבר. אני רוצה להגיד נקודה חשובה כאן, שיש לנו מרכז מחקר למורשת הדרוזית. יש להם מחקרים על הדור הצעיר ועל צורת החשיבה שלו, על הדור ה-X וה-Y וה-Z. מה יהיה ב-2050? לא תהיה העדה הדרוזית אם אנחנו לא נרתום את עצמנו ולא נתאים, ההנהגה לא תתאים את עצמה לדור הזה. וכאן הנקודה החשובה שראיתי שהקימו פרלמנט חדש שמכיל את כל קבוצת המשכילים והמלומדים והצעירים שמחפשים את עצמם ועושים כל חודש דיונים דליברטיביים ודנים בנושאים מאוד חשובים בעדה ומנסים למצוא להם פתרונות. כי יש לנו קבוצה מאוד נאורה של צעירים שיודעים לתת את הדעה לשייח' ולקהילה הדתייה איך להתנהל ואיך להתנהג בהתאם לעידן החדש. אנחנו מול עידן חדש אחרי מגיפת הקורונה. אז גם לזה אנחנו צריכים להיות מוכנים. וכאן נכנס גם הנושא של דרוזים ברמת הגולן. יש הבדלים תרבותיים גם ביישובים. יישוב בירכא זה לא כמו, שוב, כמו יישוב בדליית אל-כרמל. דרוזי בירכא יש לו תפיסה אחרת מדרוזי בדליית אל-כרמל. דרוזי מאבו סנאן יש לו תפיסה אחרת מדרוזי בג'וליס. זה תפיסות הכירות. אבל, אבל בסופו של דבר, כאילו, כשאני מסתכל על זה, אם תרשי לי רגע לקבץ, לפני שאני עובר לצעירים כן, בפרלמנט, כן. הדרוזים ברמת הגולן נתנו אמירה, אנחנו לא ישראלים. לנו יש מסמכי נסיעה, פסה, אין לנו אזרחות, אנחנו לא באים לצבא שלכם, שחררו אותנו, עזבו, לא עוזר טראמפ. זה שטראמפ מכיר בריבונות הישראלית על הגולן, זה לא עוזר. נכון. הם, ודיברתי עם חלק מהם, והם אומרים, האחים שלנו, אם מתייחסים לדרוזים שלא ברמת הגולן כאל אחים, האחים שלנו בישראל הולכים בקו מוטעה. וכשקרה קמינץ וגם חוק הלאום, קיבלתי עשרות הודעות משם. אתה רואה מה אמרנו לך? אתה מבין שצדקנו? הישראלים לא רואים בנו חלק מהם. זה לא שאנחנו רואים לישראלים לא, זה הם תמיד אמרו לנו לא, ועכשיו זה בחוק. המתח הזה, למרות שאני מסכים איתך מבחינת משפחת טריף והעוצמה שלהם, אני מסכים שהם מכובדת, אבל לא מקבלים את רוח הדברים שלהם. כי אם רוח הדברים שלהם הייתה מתקבלת, החבר'ה ברמת הגולן היו גם לוקחים... תמיד של... יש התנגדות. תמיד תהיה התנגדות לקבוצה שהיא שולטת. גם לבנימין נתניהו יש מתנגדים, גם לבנט היו מתנגדים, גם ל... ליאיר לפיד יש מתנגדים. אבל כיום. משחקים את המשחק, כאילו משחקים את המשחק. אבל... בדיוק. אז עכשיו, יש, אני זוכרת, כשגלי צהל שלחו אותי לתקופת הבחירות המקומיות, נסעתי לרמת הגולן, אז היו בחירות פעם ראשונה, ו... והייתה סמיר ארידה עם ראנד, שהיא היחידה שהצביעה לעצמה, זה היה מאוד מצחיק. כן, היה שוא... לא השתתפו. כן, לא, שלא, לא משתתפים ולא זה, אבל לאט לאט, היום, הייתי לא מזמן שם, אני רואה אה, תהליך ישראליזציה אה, בהתגלמותו. וואו. שזה, אנשים קודם כל מדברים עברית יותר טוב ממני וממך. שזה כבר השפה. לא, אני יודע, אני מתכתב איתם בעברית. זה כבר השפה. אני רואה קודם כל כל הנושא ההתנהלות הכלכלית, ישראלית לשמה. התנהלות כלכלית, ביזנס עסקית, שזה באמת דפוסי התנהגות והתנהלות של, של ישראליות. זה, זה מפגן ישראלי לכל דבר. בנוסף לכך, אני ראיתי שתהליך הישראליזציה התחיל, התחיל להכיל. לאט לאט לחלחל בכל בית, בכל משפחה, גם בצורת הלבוש, גם בצורת החיים, גם בצורה בצורת התרבותית, איך שאנשים חושבים מבחינת תפיסה, מבחינת ליברליזציה, שזה יותר מאשר כל יישוב דרוזי אחר שהוא לא בגבולות רמת הגולן. ואיפה בדיוק נכנס פה חוסר ההסכמה מבחינה פוליטית? הם חייבים להצהיר שהם... נאמנים למשטר אסד עד היום, על פניו. אבל הם תחת ישראל. תחת ישראל. לא משנה מה. על הנייר הם תחת ישראל. לא, לא, זה ברור. הם בשטח טריטוריאלי תחת איבונות אני חושבת שזה חלק מהמשחק הפוליטי שהם צריכים לשחק אותו, לשמור על הנאמנות לאסד, על פניו, שיראו בטלוויזיה, שאנחנו עושים הפגנות, שאנחנו מניפים דגל סוריה, זה נאמנות, זה יופי. כולם מרוצים בכללי המשחק האלה, וגם אנחנו מרצים את ההנהגה הדרוזית בתוך ישראל, וזה השייח, וזה המשפחה המכובדת, משפחת טריף, שהיא מנהלת את העדה הדרוזית בתוך המדינה, וגם תומכת בבני העדה הדרוזית בלבנון ובסוריה ובכל מקום אחר. זה לא שיש בחירות, המשפחה אין מש... אין בחיר. שולטת מעצם היותה <laughs> דרכה. <laughs> אבל עכשיו בואי נדבר על זה, כי אמרת משהו והוא מעביר אותי לנושא הבא. אמרת, תראה, יש מודרניזציה. אימאן ספאדי לא הייתה יושבת מול האני זובידה לפני 20 שנה. נכון. זה לא היה קורה. לא לבושה ככה, לא מדברת ככה, לא כל כך רהוטה, לא אחרי שהיא שירתה בצבא. המודרניזציה, כשהיא נתקלת בחברה הדרוזית, היא... דברים מתחילים לזוז. ואני רוצה כן לדבר על הצעירים. אני מכניר אותך בתוך הצעירים. אתם קבוצה שהחברה שמה... הדרוזית מעולם לא נתקלה בה. זה פעם ראשונה שזה קורה. וזה... אני, אני, בואי נדבר רגע על... תתארי לי את הקבוצה עצמה, כאילו מה, מה, מה המוטיבים של הקבוצה, אתם משכילים, צעירים? בואי נדברי רגע על הקבוצה. יופי. עכשיו, אני במהות תפקידי ככתבת החברה הערבית והמיעוטים, ראיתי את הפערים בין הדרוזים לבין ערבים בכלל. ההשתלבות בחברה הישראלית ובצבא נתנה לדרוזים אה, יכולת התפכחות אחרת מאשר קבוצות אחרות במדינה, וזה שווה מחקר שלם. אה, אפילו אם אתה נכנס ליישוב דרוזי, זה נראה אחרת משאתה נכנס למשולש. לצערי, אה, אני אומרת את זה ממש בכינות על השולחן, צורת הניקיון, רמת הניקיון של, ה של הרחובות, התשתיות, איך שהיישוב נראה, זה אחרת לגמרי. וזה בזכות שאנשים שיושבים במועצות המקומיות עשו צבא, יודעים את החוקים, יודעים להביא תקציבים, יודעים איך להתנהל, זה משהו אחר לגמרי. עכשיו, זה גם משליך על הצעירים. הדור הצעיר כיום, אני היום בתקופתי נחשבתי לפורצת דרך גם כמורדת. כן. כשרציתי או... להיכנס, רצו אותי בדובר צהל, אני מספרת פה סיפור אישי שלא דיברתי עליו אף פעם, למרות שהתקשורת פנתה אליי המון, המון פעמים. בגיל 26 נבחרתי לשרת בדוברת צה"ל, אז הייתי בשנה שנייה שלי לתואר בתקשורת, וזה הביא הד מאוד גדול, והתחלתי תהליך גיוס, בתמיכת ההורים כמובן, והשאיפה הייתה לעלות לקצונה, לעשות תואר שני בצבא, אך זה, ההנהגה לא אהבה את זה, והצבא דיווח להם. זה מדהים שכמה שאת מורדת, וכמה שאת כאילו מעורה, עדיין את מדברת איתי במונחים של אני אימן, התחלתי את התהליך, ראיתי בתהליך מקום שבו אני יכולה להתפתח, אבל האנגה אמרה, בואי תרגיעי. נכון, עשית הם זה. הגיעו אליי הביתה. ולא עשית את לא, זה. לא, כי כיבדתי אותם. אבל גם הגיעו אליי הביתה, ו-25 שייח' והמנהיג הרוחני, ואני כיבדתי את החלטתם עם אבא שלי, שנתנו לי את הכבוד לדבר, ושמעו אותי, אבל אני הלכתי בדרך אחרת, שתרמתי למדינה בדרכים אחרות. מעבר לכך, היום אני מסתכלת על זה, על הדרך שעשיתי, אמרתי, וואו, אימאן, עשית את זה. כן, לא, אין ספק, אבל... אבל, אני, אבל היום... יש, כן, אבל יש צעירים... כן. שהם מהקבוצה שלך שלא מקבלים את מה שההנהגה אומרת. אני יודעת. ש, שהם יוצאים חזיתית נגד ההנהגה. חלקם... נזרקים החוצה מהחברה הדרוזית, וצריך להגיד... לא, זאת... היום זה לא קורה. זה לא קורה? לא, לא, זה סתם הצהרות ושמועות שמוציאים עליו. אה, לא, אני מתכוון ברמה הצהרתית. כאילו, אומרים, זה, הוא לא מקובל עלינו. וזה, אנו, כאילו, אמרו לי חבר'ה צעירים, אני לא אגיד שמות, אמרו לי, זה, זה יכול לפגוע בך, בחב... כאילו, בתוך החברה שלנו. לא. לא? אני לא מסכימה עם זה. אני אגיד לך למה. פעם חשבתי ככה, היום, אחרי המחקרים שלי בשטח, ומה שאני רואה בשטח... מלא מלא צעירים וצעירות, גרות לבד, לומדות רפואה ברומניה, באיטליה, באלמניה, בגרמניה, באיפה שאתה לא רוצה. ואני אומרת, וואו! זה וואה וואו, שיש פה אה, מהפכה. מהפכה גדולה של צעירים שאומרים, לא, אני רוצה להתקדם, העולם משתנה. אני רוצה ללכת בדרך אחרת ולא בדרך שהכתיבו לי. גם יש לנו נישואי תערובת. זהו, בואי בוא נדבר על זה. שאני מופתעת... כי רציתי אה... להגיד, אבל בסוף רובם... אוקיי, אז אני אשאל את השאלה אני יודעת להגיד. שהם נשללים. בסוף שכולם, אחרי שהם הולכים לגרמניה, רומניה, איטליה, עם עוד רפואה, הנדסה, מדהימים, חוזרים לארץ, צעירים, מבטיחים, צעירות גם, בסוף רוב החתונות הן בתוך העדה. נכון. כי יש כלל, זה קו אדום. אנחנו קבוצה קטנה שצריכה לשמור על עצמה. אם עכשיו צעירה תחליט ללכת להתחתן עם יהודי ותחליט להתחתן עם נוצרי, לא משנה מה, אני מכבדת את כל העדות האדם באשר הוא. אמרתי את זה גם בהתחלה, אבל זו לא החלטה שלי, אני כאימן, זו החלטה של אה, עדה שלמה שהיא מכתיבה לך את הגורל, אתה נולדת דרוזי, אתה צריך לדעת להעריך את זה. וכשיולדו ול... לך ילדים דרוזים אתה צריך לשמור את זה. בתוך הגנטיקה הדרוזית, ולהתחתן עם דרוזי או דרוזית. כמה שאת פורצת דרך, בסוף את מאוד מסורתית. ואת חוזרת הביתה. זה נראה של חינוך. כן, את חוזרת הביתה. ומתוך זה עולה השאלה, כי את יודעת, כולם יודעים שאנחנו מדברים הרבה בזום, ברעיונות שאני מראיין אותך, ואז הם שואלים אותי עלייך, אומרים כאילו, כי את אומרת דברים לפעמים שהם דברים מאוד... לא רדיקליים, אבל הניתוח שלך הוא מאוד נוכח. יש לך, את יודעת, גם, גם החושים שלך טובים. ואז השאלה שעולה, אולי בסופו של דבר כל הצעירים האלה, הדרוזים והרעש שהם עושים, בסוף הם חוזרים להיות קונפורמים בבית. לא תהיה מהפכה, <laughs> וזו שאלה קריטית, כי כמה שאתם חלק מהחברה הישראלית בצבא, אחרי שאתם מסיימים, מתחתנים, אתם חוזרים הביתה, כאילו. אתם... אני, אם אני מדברת על משפחתי, אנחנו חמישה אנשים, חמישה ילדים, שתי, שלוש בנות ושני בנים, יש לך רופא, גר בתל אביב, אחותי גרה פה בירושלים, היא מהעורכות דין הבכירות במשרד המשפטים, יש לי עוד אח עכשיו, יוצא לאיטליה, איטליה, ואני באה, אחותי הקטנה גרה עם המשפחה, כי היא החליטה. ואני גם לא גרה בצפון, אבל... זה עניין של החלטה אינדיבידואלית של המשפחה עצמה, כמה היא רוצה להיות תלויה בהורים, כמה היא רוצה להיות תלויה בילדים. אנחנו גדלנו על עצמאות, התערבבנו עם החברה הישראלית מגיל צעיר. זה עניין של חינוך. יש משפחות שהחשש שלהן, אם הבן שלי יצא מהגבולות של הטריטוריה הדרוזית, הוא יתקלקל. הוא יהיה יהודי, הוא יהיה... החשש הזה, אם אני מזין את הילד, באהבה והכלה וערכים. אין לי מה לפחד. אם אני מחנך אותו על אהבת האחר והכלת האחר, אבל בעניין הרכבת התא משפחתי, אני רוצה גרעין מהדרוזיות שלי, זה נשמר. זאת אומרת שיכול להיות שמצד אחד, ותסלחי לי על כמה שאני הולך רחוק עם השאלה, יכול להיות שמצד אחד חוק הלאום הוא טוב לשמור את הקולקטיב בפנים. יכול להיות שכן. כן? כי... יכול להיות שכל דבר רע יש בו טוב, ככה אני מאמינה. ויכול و... להיות שזה בסופו של דבר יבוא בטוב עלינו אם, אם תקום ממשלה חדשה ותנסה לעשות בו תיקונים מסוימים, יכול להיות שייצא מזה דבר טוב לבני העדה הדרוזית. אני אגיד לך משהו, החוק עצמו, אה, אין לי בעיה עם הרבה חלקים ממנו. החלק הכי קריטי לבני העדה הוא סעיף 7 שמדבר על האדמות. זה החשש של כל צעיר דרוזי, של ההנהגה, של כל אדם. שהוא, יש לו אדמה, הוא, האדמה זה הדבר הכי חשוב בכל היסטוריה, עשו עליו, עשו על, בגלל האדמות עשו מלחמות ורצו לשמור על גבולות. זה החשש שלנו, שיבואו יעקרו אותנו מהאדמות ואנחנו נמצאים שם. הצעיר הדרוזי, כשהוא יוצא מהצבא ומשתחרר, רוצה להקים משפחה, אין לו איפה לבנות. עשיתי על זה פרק שלם אה, לתאגיד. שידרנו את זה, 20 דקות של מצוקות, 20 דקות של למה החוק הזה של קמיניץ, חוק קמיניץ, בעייתי, ולמה הצעיר הדרוזי לא מרגיש שייך בעקבות חוק הלאום, לא בגלל סמל המדינה, ולא בגלל שזו מדינת היהודים, בגלל השלכת סעיף 7 על, על סעיף קמיניץ, על חוק קמיניץ, שלא מאפשר לנו לבנות בית במדינת ישראל. ומשם תבוא עכשיו נהירה ונשירה של צעירים. להגר החוצה, להגר מחוץ למדינה. כן, לעזוב את המדינה. יש, יש הגירה גדולה של ערבים מוסלמים מהמדינה לטורקיה, אם אתה שם כן. לב. כן. טורקיה מפוצצת נכון. ערבים <אף> מוסלמים. פלסטינים. נכון. פלסטינים. עכשיו, למדינות אחרות גם כן. אבל אנחנו גם לא רוצים להגיע למצב הזה שמשלמים של שלוש, מחיר של שלוש שנים בצבא, ביחידות הכי מסווגות, צעירים יוצאים עם צלקות נפשיות. כמו כל צעיר ישראלי, יהודי אחר, שנכנס ונרתם לצבא, גם יוצא עם צלקות נפשיות מסוימות, או ניחות מסוימת. ולמה שאני לא אבנה בית? זה דבר בסיסי. למה המדינה מתייחסת אליי ככה? בואי נחבר את זה רגע לנציגות הדרוזית. יש שלושה חברי כנסת דרוזים כרגע. עלי סלאלחה, שנמצא במרץ, פטין מולה, שנמצא בליכוד, ולא יהיה ככה. פטין. פטין, סליחה. ולא יהיה בכנסת הבאה כנראה, ומופיד מרעי, שנמצא ביש עתיד. עכשיו, שניים טוב. חוק קמיניס, כמו שאמרת, וחוק הלאום. התחושה שלך שהייצוג הפרלמנטרי של הדרוזים מייצג באמת את האוכלוסייה, או שהוא קצת תלוש? הוא תלוש. תלוש? זה, זו דעתי האישית, וזה גם אה, זו, דעת, זו דעת דעת הצעירים עצמם, כי הם לא רואים שינוי בפועל. כשאתה לא רואה שינוי בפועל, וזה זמני, גם אם יש שינוי הוא בהצהרות לתקשורת, וזה לא בתזרימים כלכליים, תקציבים כלכליים, תקציבים לבנייה, תקציבים לתשתיות, תקציבים להמון דברים שחסרים, אז זה על הנייר, זה בשביל הקרידיט, זה בשביל ההצגה בתקשורת. אז אני מאבד לגיטימציה במי שמייצג אותי, בנציגות הדרוזית בתוך הכנסת. לאן הם הולכים? לשייח'. כי יש לו יותר כוח, יותר יכולת. ואז אנחנו חוזרים למעגל. בדיוק. אז אנחנו לא נותנים אימון בנציגים בכנסת, כי אין להם כוח. אני הולך למי שיותר חזק. האימון שלי, הלויאליטי שלי, היא להנהגה עצמה, ולא לשחקנים הקטנים האלה. לא משנה מי הם בכלל? מפלגן. ככה אני שומעת. מי הם בכלל? מה הם עושים לנו? ואני חוזר, אבל ש... זה לא משנה באיזה מפלגה הם. לא משנה. שאלה אחרונה, כי נשארו לנו שתי דקות, אני חייב לשאול את זה. את רואה איזושהי דרך שבה מתפתחת מנהיגות אלטרנטיבית? כי אני יודע שיש המון דרוזים, מה שקורה בחברה הדרוזית בעיניי הוא מדהים כסוציולוג. כן. את רואה שינוי שבו הצעירים פשוט משתלטים במקום ההנהגה הנוכחית? קשה לי לראות את זה עכשיו. היו הרבה ניסיונות בעבר למנהיגים שרצו להחליף את זה וחטפו. ולא הצליחו לעשות את השינוי הזה. זה שינוי קשה, זה שינוי... גם ש... לא הזהות בין הגרוזים אז, לפלסטינים? אז אני רואה שינוי אחר דווקא. בעקבות... אנחנו הולכים בעולם בכלל לשינוי. אז גם ההנהגה הולכת לשינוי יותר טוב. הם, יש להם חוכמה איך לנהל את העניינים כיום. והפרלמנט הזה שהקימו, וכל הקבוצות וכל הדיונים שעושים כל חודש ומקיימים כל חודש, זה עוזר להם ל... לרדת לעם, זה עוזר להם לרדת לצעירים ולהבין את הראש שלהם ולהתאים את עצמם אליהם. כי בסופו של דבר זה מאיים עליהם, על הקיום שלהם. לכן אני צריך להיות חכם באמת, וזה מה שהם עושים, ולרדת לעם, לרדת לצעירים, להבין את הראש, להתאים, לענות להם על הצרכים ולהתאים את עצמי לדור הצעיר, כי אחרת לא, תה... לא יהיה לי קיום. ועדיין הפילים הגדולים בחדר, חוק קמיניץ וחוק הלאום, נכון. וזה לממשלה. נכון, עדיין. לא דיברנו על נשים, אבל... נכון, נכון. <laughs> אוי, אז רגע, אז רגע, בוא נשאל עוד שאלה. כן. יש שינוי מהותי בתוך החברה הדרוזית, יותר משכילות, יותר יוצאות לעבוד, רואים אותן בכל המקצועות, כולל המקצועות הפרופסיונליים, רופאות, מהנדסות וכולי וכולי, ועדיין את חיזיון מאוד נדיר בחברה הדרוזית. נכון. כאילו, עיתונאית, ישראלית, עברית, ערבית, אנגלית. מה מצבן? יופי. עכשיו, הנשים אצלנו, קודם כל, משחר ההיסטוריה, ידועות כנשים חזקות, שמזזות הרים ואיפה שהן נמצאות, גם בסוריה, אם ראית ועקבת, נשים לחמו בלחימה כן. מול דאעש. עכשיו, אנחנו לא נכנסות, לא משרתות בצבא, זה מטעמי חוקים של ההנהגה עצמה שבחרה את זה. אבל יש לנו כוח אדיר באקדמיה, ברפואה. בכל סקטור ישראלי ממסדי אתה רואה נשים חזקות, ואני מתגאה בזה. זה השליך על משהו חדש עכשיו, על אחוזי ילודה. כי אישה בדיוק לא יכולה לעשות כל הדברים האלה ולשבת בבית לגדל עשרה ילדים. למרות שאגב, לפי ההלכה שלנו, לא צריך ללדת הרבה ילדים. אם אתה עני, אין לך כסף, אתה בטלן ולא עובד. אסור לך להביא ילדים ולענות אותם, וזו פילוסופיה עמוקה כדי שתצא ותעבוד, וזה מדרבן אותך, תביא פרנסה למשפחתך ותביא ילדים. אם אתה עשיר, מביא שניים בהפרש של חמש שנים, כדי שהאישה תוכל להשכיל והגוף שלה ישתקם ותוכל לגדל את הילדים בנחת. ולהשריש בהם ערכים מאוד מאוד טובים. עכשיו, זה קרה ספונטנית כשהאישה יצאה לעבוד, להביא משכורת הביתה, להביא פרנסה הביתה, והיא השכילה, והיא ידעה דברים אחרים, לא רק את החוכמה של הדת, אלא בכל סקטור אחר. היום נשים נמצאות מנהלות מחלקות ברמב"ם, שופטות, בכל מקום. זאת אומרת שיש שינוי והוא שקט, שאנחנו לא רואים אותו? לא רואים אותו. וזה... זה מעלה אחוזי גירושים גם. אנחנו צריכים לדבר על זה, רק על זה. בכיף. אימן ספקי, תודה רבה שהצטרפת אליי, היה לי לעונג. אני רוצה להודות לכם שהצטרפתם איתנו עוד וידאו כס של ישראל 2030. הנושאים המעניינים איתכם פה עד לפעם הבאה, נתראה. זה מדהים, כן, לא. אלי, מעניין מאוד.